שלום. דף קוף ה' שורה 2. ופעולה זו. תביא לידי ההכרה הבטוחה. שהחיים המדיניים, אפילו הסוציאליים, במובן את יותר רחב, יקבלו רק אז את איתניותם ואת ערכם האמיתי דווקא ביותם יונקים מטל החיים העליון של האידאה האלוקית המוחלטת המכשרת את כל המציאות כולה במובנה הרחב המתנשא גם מעבר לגבולות הכרתנו המוגבלת וצורותיה אל תכלית רוממות מעלתם ההולכת ומתגברת בנחלה בלי מצרים. פעולה זו. מה זה פעולה זו? עמוד קוף דלת. שורה האחרונה. פועל הוא אחר כך. מי פועל? אור הידה האלוקית. אור הידה האלוקית. שבתוך עם ישראל. שהוא עם מיוחד. מראשית מטאו. מאברהם אבינו שאור הידי האלוקית אמונה בשם דבקות בשם אהבת השם הליכה אחרי השם האור הזה שבעם ישראל מטביע בו את חייו הלאומים המלאים האור הזה פועל על החיים הלאומיים, על הפוליטיקה, על המדינה, על הצבא, על הכלכלה. ככה זה בעם ישראל. והאור הזה, שורה האחרונה שם, פועל הוא אחר כך בעולם כולו. עם ישראל מקרין על פני כל המין האנושי. כמובן, בצירוף כל הכוחות הפרטיים שבכל המלשון בכל מקום שהם. זה לא אומר שכל המין האנושי יהיה אותו דבר. שכולם יהיו יהודים או כולם יהיו אותו דבר. לא. כל עם הוא מיוחד, כל עם הוא פרטי, כל עם יש לו אופי לאומי משלו, אבל כל עם עם האופי הלאומי משלו יוקרן על ידי הידי האלוקית. והיא תכוון את כל המדיניות שלו. זה יפעל מתוך עם ישראל. זה יהיה לעתיד לבוא. פעולה זו תביא לידי הכרה בטוחה. שהחיים המדיניים העמים יכירו, יבין בצורה בטוחה. 100%. כמובן. זה לא יהיה יום אחד בנס. עלולות גם להיות מלחמות. הנקראות מלחמות גוג ומגוג. מלחמות גוג ומגוג. אלה מלחמות שמתנגדות לכך. שזה יקרה.
יהיו עמים שיהיו שמחים שזה יקרה, יהיו עמים שלא יהיו שמחים. אז אלה שלא שמחים יעשו מלחמת גוג ומגוג. מלחמת גוג ומגוג זה יותר חמור ממלחמת עמלק. עמלק זה מפריע לו שיש עם כזה בעולם. גוג ומגוג זה לא מפריע לו שיש עם כזה בעולם, אלא זה מפריע לו שהעם הזה מפעיל את השפעתו הברוכה על כל המין האנושי. סליחה? היום זה עוד לא... היום אנחנו עדיין בשלבי הקמת מדינת ישראל. זה לא מחר מלחמת גוג ומגוג. אפשר לומר שמלחמת גוג ומגוג זה כבר, זה מלחמת העצמאות. והמלחמות האלה, אפשר לומר. אבל זה לא... זה הרמב״ם אומר, המשיח יכבוש כל כדור הארץ, זה לא... זה לא כרגע. יקומו על השם ועל משיחו. תהילים פרק ב'. על ריבונו של עולם ועל המשיח. המשיח שהוא המלך של עם ישראל. אבל הרב קוק לא נכנס לפרטים. הוא אומר, זה יביא לידי הכרה בתוכה. מתי זה יהיה? איננו יודעים. כמה זמן זה ייקח? איננו יודעים. אבל שזה יהיה, זה בטוח. פעולה זו, האור האלוקי שבעם ישראל מנהל את כל המדינה, הוא יפעל פעולה על כל העולם, פעולה, השפעה, דוגמה, אור לגויים. פעולה זו תביא לידי הכרה בטוחה. כל המין האנושי יהיה בטוח. 100% שזה הפתרון. הפוליטיקה שמדשדשת בקשיים אלפי שנים, מחפשת נתיבים, היא תדע בתוכה שזאת הדרך. מה הדרך? שהחיים המדיניים, כלומר הנהגת האומה, ואפילו הסוציאליים במובן היותר רחב. סוציאליים הכוונה צדק. יש עניים, יש עשירים. זה לא מפריע שיש עשירים, זה מפריע שיש עניים. יש החיים המדיניים, ניהול צודק של המדינה, אבל אם השיעה הוא מרוויח הרבה כסף ואני מעט כסף, זה לא נגד החוק. זה כסף שלו. אבל בכל זאת אני סובל. גם זו בעיה שצריך לפתור. זה בעיה הלאה. במסכת סנהדרין צדי זין
אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שיעבוד מלכויות בלבד. ההבדל בין המצב של היהודים בעולם הזה, גלות, לימות המשיח, שיבוד מלכויות. בגלות אנחנו משועבדים לאנגלים, לטורקים, לרוסים, ובימות המשיח אנחנו לא משועבדים. אנחנו בני חורין. הוכחה שנאמר, מה, רגע, רגע, זה כל ימות המשיח. כל ימות המשיח זה עצמאות. ומה עם העניים? שנאמר, כי לא יחדל אביון בקרב הארץ. כלומר, גם בימות המשיח יהיו אביונים. אז איך המשיח מסכים דברים כאלה? רגע, רגע. לאט לאט. אמרנו, המשיח יעשה מלחמות. רמב״ם פרק י' ד' של הלכות מלכים בהתחלה. וגם פרק י' ב', הלכה ב'. אבל ההלכה האחרונה יהיה שלום. בהתחלה יהיו עניים, אחר כך לא יהיו עניים. סבלנות. אבל תחילת ימות המשיח יהיו עניים. הנקרא בעברית רגילה ספרדים. ככה קוראים לעניים, ספרדים. לא נכון, אני, יש לי חבר ספרדי עשיר. כן, כן, תהיה בריא, תהיה בריא. אז אבל גם זה בעיה שצריך לפתור. זה נקרא סוציאלי. במובן היותר רחב. הבעיה של העוני. יש כל מיני עוני. יש לי כסף, ברוך השם, אבל אין לי כסף לשלם לי לימודים באוניברסיטה. אז אני עני או לא? לא. איפה כתוב שצריך ללמוד באוניברסיטה? אבל במובן רחב, אני עני. כי רוב הלומדים באוניברסיטה הם עשירים. ועניים הם מיעוט. איך קוראים לעניים? כבר אמרתי קודם. מה? לא, בחורי ישיבות זה לא בעיה, כי לישיבה אברך לא צריך לשלם את הלימודים, ואפילו מקבל מלגה סמלית. אז זה לא בעיה. בישיבות זה מסודר. באוניברסיטה זה בעיה. אז זה מובן רחב. אבל הוא רוצה ללמוד באוניברסיטה. תואר ראשון, תואר שני, תואר שלישי. זה יש יותר רחב, פחות רחב. יש במובן הצר. הוא רעב, הוא רעב. יש יותר רחב. איך יפתרו את כל הבעיות האלה? ממציאים כל הזמן תיאוריות שונות. תשובה. החיים המדיניים, אפילו הסוציאליים, מובן יותר רחב, יקבלו רק אז את איתניותם, כלומר פתרון איתן, חזק, ברור, סופי, נצרי, יציב, ואת ערכם האמיתי, פתרון אמיתי, גם יש פתרונות לא אמיתיים. יש דיקטטור, יש לו משטר יציב. אבל זה לא אמיתי. אנשים לא רוצים אותו. העניים הם עניים, ולא פותחים את הפה, אז זה יציב. אבל זה לא אמיתי.
דווקא איך? ביותם יונקים, מצל החיים העליון של הידי האלוקית המוחלטת. כאשר הידי הלאומית, סגנון החיים הסדרניים של החברה, יונק מאמונה בשם, מדבר השם, מהדרכה אלוקית, מהתורה, מהקדושה. מה גם אצל הגויים? גם אצל הגויים. מה זה הגויים ילמדו תורה? לא צריך ללמוד כל התורה, לא צריך ללמוד גיטין עם תוספות, אפשר בלי תוספות. צריך ללמוד מצוות נוח, ללמוד הרבה דברים. הרי התורה, עשרת הדיברות ניתנו ב-70 לשון. איך קוראים לזה? תרגום סימולטני. מבשר צוואריו. ובכניסה על הארץ, על אבן, התורה הייתה כתובה ב-70 לשון. איך אפשר להכניס על אבן 70 לשון? טוב, הראשונים דנים בזה, תמצית. אז האמונה בשם היא תפתור את הבעיה. כאשר האידאה הלאומית תהיה מחוברת עם האידאה האלוקית, מה שנקרא לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתה, החיים הלאומיים, המדיניים, הסוציאליים, יגיעו לפתרון איתן ואמיתי. דווקא ביותם יונקים מפעל החיים העליון של הידי האלוקית המוחלטת. כל העמים יהיו בטוחים שזה הפתרון. איך יהיו בטוחים? כי יראו שזה מה שקורה אצלנו. כמו בזמן המלך שלמה, שזה היה השיא של ההיסטוריה הישראלית, הרי נראה בהמשך, שיא הרע באשלמותה, הירח המלא, מיהושע בן נון עד המלך האחרון צדקיהו, 30 דורות. שלמה המלך, 15. השיא, שיר השירים אשר לשלמה, ואחר כך התחיל לרדת. עלה, עלה עד שלמה המלך, ירד ירד. היו מלכים באים, מסתכלים איך הוא מנהל מדינה, ולומדים מזה. מלכת שבא, בא, כן. לא היה עוד רוח בפיה. אז הם יראו, ויראו, או, הכרה בתוכה. זה אור לגויים. היו יהודים מודרניים, לפני 100 שנה, יותר, בגלות, בגרמניה, אמרו, אנחנו צריכים להיות אור לגויים. אז לא לעלות לארץ. אסור. צריך לגור בין הגויים ולהפיץ בתוך הגויים את המוסר העליון של התורה. טעות. אבל בי שזה ברור. שגם בגלות התורה חלחלה אל כל העמים. אבל זה חלחול קטן. אור לגויים זה כשאנחנו פה, מדינה שלמה, בנויה, ולא בודדים. והרי גם אתה רואה מה קרה בסוף בגרמניה. רצחו יהודים. מטל החיים העליון של האידאה האלוקית המוחלטת. יש אידאה אלוקית לא מוחלטת? כן. יש אמונה
חלקי. אמונה קטנה. כמו הסגנון שאומר, הדת זה טוב. זה עוזר לפתור בעיות, הדת. הדת זה עוזר להתגבר על משברים, הדת. הדת זה עוזר, אתה רואה הדתיים שגורשו מחורבן גוש קטיף, הם פחות מסכנים מהחילונים. אתה רואה הדת? אדם דתי יש לו פחות משברים, אדם דתי יש נישואים יותר טובים, ילדים יותר חמודים, אמת, אמת. זה עוזר לעיכול וכן הלאה וכן הלאה. זה אמת, אבל זה לא האידאה האלוקית המוחלטת. זה עוזר לי. הדת זה טוב לחיים הקהילתיים באמריקה. Social Orthodox. אנחנו מקיימים מצוות, אף על פי שאנחנו לא מאמינים בשם, אבל זה מגבש את החברה. ליל הסדר יחד, פורים יחד. אורתודוקס, הכוונה מקיים מצוות, סושל, מסיבות חברתיות. אבל הוא לא מאמין בשם. שליש מהאורתודוקסים באמריקה לא מאמינים בשם. פה יש לו אמונה לא מוחלטת, אמונה חלקית. שזה פותר את הבעיות הקהילתיות, המשפחתיות, אז זה לא טוב. בסדר גמור, אבל זה לא מוחלט, זה לא עליון. יש נשים בתל אביב, חילוניות, הולכות למקווה. למה? כי המקווה מאוד יפה. ויש זה מתחם שלם. פה אפשר לקנות תכשיטים, פה אפשר לשים בגדים, נכנסים למכונות כביסה, וזה מוכן שיוצאים. פה אפשר לקנות לילדים. אפשר גם להיפטר מן הבעל הנודניק הזה. חלק מהחודש, כי הוא לא מרפא, הוא איזה עלוקה. יפה מאוד. אנחנו נגד? לא. מעולה. אבל זה לא האידאה האלוקית המוחלטה. מה זה המוחלטה? המכשרת את כל המציאות כולה. את העולם הזה, את העולם הבא, את הפרט, את הכלל, את האומה, את המדינה, את הכל. לפני העולם ואחרי העולם. כי ריבונו של עולם הוא אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא. אמר פילוסוף אחד צרפתי, אם לא היה אלוהים, היה צריך להמציא אותו. זאת אומרת, אין אלוהים. אבל צריך להמציא, כי זה מועיל. אמר טרוריסט רוסי, אם היה אלוהים, היה צריך לפוצץ אותו. כי זה מבלבל במוח לאנשים. זה לא האידאה האלוקית המוחלטה, המכשרת. את כל המציאות כולה במובנה הרחב. מה זה המציאות במובנה הרחב? העולם שלנו. העולם הבא. העולמות הבאים. העולמות שקדמו. העולמות שיהיו. גם מעבר לגבולות הכרתנו המוגבלת וצורותיה. יש דברים שאתה לא מכיר. כן? לא, הם רואים שהאמונה העליונה, פנים, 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 פנימית, היא מביאה ברכה בעולם. הם רואים כי אצלנו יש אידאה אלוקית מוחלטת. אז הם רואים
שזה מביא ברכה. אין לנו אידאה אלוקית מצומצמת, כמו שיש אצל עמים שונים, אולי גם אצל יהודים שונים, לייטים למיניהם וכו'. הם רואים. המכשרת לגבולות הכרתנו המוגבלת וצורותיה של הכרתנו. לכרתנו יש גבולות ולכרתנו יש צורות. אנחנו לא מבינים כל דבר. גם מה שאנחנו מבינים, מבינים בצורה כזאת, בצורה חלקית. אבל ריבונו של עולם, הוא אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא. אתה הוא עד שלא נברא עולם, ואתה הוא מי שנברא עולם. המוחלט זה אתה הוא עד שלא נברא עולם. הלא מוחלט בעולם. אל תכלית רוממות מעלתם. רוממות מעלתם של צורותיה. יותר עליון, יותר מעולה. ההולכת ומתגברת בנחלה בלי מצרים, בלי גבולות. זה מה שיכירו. הצלחת, אבל כרגע אנחנו עוד לא שם, ואנחנו עכשיו פה. אז גם להצלחה של פה, על פי זה. צריך כלכלה, וצריך ביטחון, אנשי משק, ואנשי נשק, ומעל הכל, אנשי אמונה, אנשי רוח. אנשי רוח עליונים עליונים. בישיבה לומדים אידאה אלוקית מוחלטת, לא שימושית, פרקטית. מה אתה לומד? שואלת האברכית מסכת גיטין. תודה רבה. לא. אל תביני אותי לא היטב. אז מה, למישהו לא אתה לומד? לשם שמיים. אז אתה מככה אתה לומד? תביא. הכותב גל מידת הים, צריך לומר לפני נחתל ונחתל. מה, אתה נוסע לים? כן, אני נוסע לשחות בחוף נפרד. אה, משם אתה שולח לי גט? לא, זה... לומדים באופן מוחלט. אה, בסדר. אתה יכול לחזור לישיבה. לא, חשבתי לרגע... לא. לא מתכוון. לומדים דברים מוחלטים, עליונים, והלכה, ואמונה, ומקיף כל העולמים. מה? נלמד מסכת גיטין, זה מה שייצב את החיים המדיניים והסוציאליים? כן. ועוד מסכתות, יותר עליונות. זהו. זה היה סוגריים לגבי העמים. העמים לא מסוגלים לעשות את זה, זה הפסקה א', אנחנו כן. ומתוכנו זה יעבור לעמים. ולמה אצלנו כן ואצל העמים לא? הכשירה לזה האידאה האלוקית את ישראל בתכונה פסיכית ביחס גזעי. במצב גיאוגרפי, שכולם מסייעים ומכשירים לכך את כוחותיו העצמיים ואת המעמדים הסובבים אותו
מבחוץ. כלומר, אנחנו ככה נוצרנו. הידיעה האלוקית הכשירה אותנו. ממתי? מאברהם אבינו. את ישראל בתכונה פסיכית, נפשית. יש לנו נפש אחרת. ידוע ספר הכוזרי. דומם, צומח, חי, מדבר, כלומר אדם, אדם מישראל. אדם מישראל זה מין חמישי. עמוד קופנון וו פסקה יוד. ההבדל שבין הנשמה הישראלית, עצמיותה, מהוויה הפנימיים, שאיפתה, תכונתה ועמדתה, ובין נשמת הגויים כולם, בכל דרגותיהם, הוא יותר גדול ויותר עמוק מההבדל שבין נפש האדם ונפש הבהמה, שבין האחרונים רק הבדל כמותי נמצא, אבל בין הראשונים שורה הבדל עצמי איכותי. הבדל עצום בנשמת האומה לנשמת הגויים, יותר מאשר מהנפש, נשמה נפש, נפש אנושית, נפש באמת. כן. למה זה הבדל כמותי בין הגויים לבהמות? הנפש. כי הבהמה, יש לה נפש בהמית, 100%. והאדם יש לו נפש בהמית, 50%, נפש אלוקית, 50%. וכן זה הבדל, 50%. כמותי. אבל הנפש הבהמית של האדם היא כמו הנפש הבהמית של הבהמה. הבן אדם יכול להתנהג כמו חיית טרף. הנפש האלוקית מצמצמת את הנפש הבהמית, אבל לא מבטלת אותה. אבל כשהנפש הבהמית פורצת, היא בהמית לגמרי. מתי דיברנו על זה? יום חמישי בלילה. משך חוכמה. כשהנפש הבהמית של אדם פורצת, הוא חיה, הוא חיה. הנאצים, חיות, הערבים, כל מיני, חמאס, זה חיות. הבדל כמותי בין החיה הנאצית והחיה הכלב. כיוון שיש צלם אלוקים, זה מצמצם את הנפש הבהמית. אז יש לו נפש בהמית, אני אומר 50%, כמובן זה לא מודדים באחוזים. זה מקטין לו את הנפש הבהמית. אבל הנפש הבהמית של האדם היא כמו הנפש הבהמית של הבהמה. אלא שיש לו עוד נפש. יוצא שהנפש הבהמית לא יכולה לתפוס כל האדם. אז זה הבדל כמותי, לא איכותי. אמרנו בדיחה, כן? ומברך שלא עשה אני גוי, שלא עשה אני עבד, שלא עשה אני אישה. למה אני לא מברך שלא עשה אני בהמה? אמר לו רבו, חשש ברכה לבטלה. ובהמה, נמשל כבהמות נדמו. הרמב״ם כותב כמה פעמים, הגויים הם בהמות. בפועל הם בהמות. שור שישראל שנגר שור של עקום,
פטור, אפילו שור מועד. שור תם של גוי שנגח שור של ישראל לפי שור תם, נזק שלם. בוא, זה. אומר רמב"ם בירושלים, מה אתה רוצה? הוא בהמה. זה שור של בהמה. איך אתה מדבר ככה ואיך זה? איך הרמב"ם מדבר ככה? הוא ראה הרבה דברים, הרמב"ם. גם אנחנו ראינו הרבה דברים. מה תספר לנו סיפורים? באמריקאים הם לא בהמה? איך האמריקאים התנהגו בעיראק? הצבא האמריקאי? איך האמריקאים התנהגו בווייטנאם? בהמות. איך האמריקאים התנהגו עם האינדיאנים? כמו נאצים. אז הם לא בהמות? נו באמת. לא כל האמריקאים. יש גם צדיק העולם, חסיד אומות העולם. הם פחות בהמות מהגרמנים, זה בטוח. אבל הם בהמות. אלא הבהמה היא יותר בהמה. היא אין לה צלם אלוקים. ואדם יש לו נפש אלוקית, נפש בהמית. גם אדם ישראל יש לו נפש בהמית. גם הוא מתנהג לפעמים כמו בהמה. רוצה לדעת מה זה יחד וגם מה? תשאל את העובדת הסוציאלית בפינה, היא תספר לך. לא, אל תשאל. זה גורם לו עוגמת נפש. גם ככה יש לה מספיק עוגמת נפש. מה אתה רוצה? אגב, גם הדתיים. יש להם נפש בהמית. גם הם מתנהגים לפעמים כמו בהמה. לא בישיבה הזאת. אז תכונה פסיכית, נפשית. יש לנו נפש אחרת. אבל אמרת שאנחנו גם בימי... כן, כן, בכל זאת. הנה, קראנו שם. הנשמה הישראלית היא מסוג אחר. אמר הרב קוק לנציב העליון, או שאתה נותן לנו אישור להחזיק נשק, או אתה מגן עלינו מערבים. אמר הנציב, אם אני נותן לכם נשק, אני אצטרך לתת נשק גם לערבים בשביל השוויון. אמר לו הרב קוק, מה זה דומה? אנחנו רוצים נשק כדי לגן, הם רוצים נשק כדי להרוג. אמר לו הנציב, אני רואה שכבודו מכיר רק את הנוער הדתי ולא את הנוער החילוני. אמר הרב קוק, אני מכיר את הנוער החילוני. גם הוא עמד בהר סיני ושמע לא תרצח. גם הוא לא רוצה הרסה. לא נכון. תכונה פסיכית. הכשרה ארוכה. הכשרה של מאות שנים. שהחלה מאברהם אבינו. עם עליות, ירידות, משברים, מצרים, גלות. אוי. מדבר, ביחס גזעי, אנחנו גזע אחר. אז אתם גזענים? אנחנו גזענים, אבל לא במובן של הגויים. הגויים הם גזענים, כי הם החליטו שבלונדיני הוא יותר עליון משחרחר. סברה מעניינת. איפה זה כתוב? החליטו שעיניים כחולות זה שווה יותר מעיניים חומות. תגיד, אתה עובד על העיניים? מה זה? זה שטויות. אנחנו גזע. השם ברא אותנו ככה, מה אני יכול לעשות? אני מתנסה להיות גזע על פי אמות מידה שאני ממציא? השם ברא אותי. יתר על כן.
הגזע שיש לי. אין פירושו שאני יכול לנצל אחרים, להשפיל אחרים, אלא שאני צריך להתעלות, שיש לי חובות יתר. אבל בוודאי שאנחנו גזע, לא גזע ביולוגי. יש יהודים מכמעט כל מה שנקרא גזעים בעולם. אשכנזים וספרדים ואתיופים ונורדים, צפוניים ודרומיים, ולא יודע מה, סינים ויפנים וקוריאנים ופירו ולא יודע מה, הכל. אין כמעט ארץ בעולם, צבע יהודים. זה לא גזע ביולוגי, זה גזע נשמתי. ביולוגי, זה לא חשוב. הם מדברים על גזע ביולוגי. גזע ביולוגי זה בלוף. הגנים של לא יודע מה, של סופר לבן צפוני וסופר שחור מאפריקה, זה אותם הגנים. ההבדל הוא 0.0001%. 99.999, לא יודע כמה. זה אותו דבר מבחינה ביולוגית. אגב, עם השימפנז, 99.97% זה אותו דבר. זה כנראה נפש בהמית, אבל יחיה הבדל הקטן של הנפש האלוקית. תניה הוא חריף. לגויים אין נפש אלוקית, רק נפש בהמית. אז יש מפרשים של התניא אומרים, חסידי אומות העולם כן. על זה היה המשפט השני של בעל התניא. המשפט הראשון, על שנה ראשונה, אתה תומך בטורקים, אויבי רוסיה. אתה מרגל. כן? כי אתה מעביר כספי צדקה ליהודים בארץ ישראל, שהם תחת שלטון טורקי. אם כן, אתה תומך בטורקיה. מה אני מבין, שטויות. היה קל לפתור. המשפט השני היה יותר קשה. אתה אומר שליהודים יש נפש אלוקית ולגויים אין נפש אלוקית. מה הוא יגיד? שאלו אותו 20 שאלות, זו הייתה השאלה 20. הגיע לשאלה הזאת, הסתכל על השופטים וחייך. הם נבוכו, אמרו לו לך. שאלו התלמידים מה הרב התכוון. התכוונתי לומר, 19 שאלות חשבתם שלא ידע לענות. ידעתי לענות. גם השאלה הזאת אני יודע לענות. אתם מעוניינים שאני אענה? אני עונה. לך, לך, סיפורי חסידים, סיפורי חב"ד. אם כן, אז זה, ודאי אנחנו גזע, אבל קודם כל לא גזע ביולוגי. גזע ביולוגי, א', זה לא קיים. זה הבדלים אפסיים. ויש יהודים מכל הגזעים בעולם, מכל הצבעים. בסוף כולם יתחתנו עם כולם, וכולם יהיה צבע שוקולד חלב. חלב ישראל כמובן. וגם
גם שוקולד חלב יש עם צימוקים, בלי צימוקים, זה לא. ואת הפירוש של הגזע, זה לא גזע ביולוגי, אלא גזע נשמתי. ואת פירוש של הגזענות הזאת, זה לא שאנחנו יכולים להשתלט על אחרים, לעשות אותם לעבדים, להשפיל אותם, לבזות אותם. לא! אלא יש לנו יותר חובות מוסריות. זה לא משביט את המוסר. זה מעצים את המוסר. נכון, פעם אונסקו החליט, הציונות היא גזענות, זה שטות כזאת. במצב גיאוגרפי. המצב הגיאוגרפי משפיע. ארץ ישראל משפיע. ספר הכוזרי. כי אלה הם האקלימים הממוצעים. לא קר מדי, לא חם מדי. איפה שהמזג האוויר הוא קיצוני, זה משפיע על האדם. גיאופוליטיקה אנושית. המקום הגיאוגרפי, הפוליטי, משפיע על הטבע האנושי. מי שחי על שפת הים, יש לו אופי כזה, גם בעם ישראל. שבט בנימין, הוא גר פה, שבט זבולון, לא חוף ימי משכון. זה משפיע. כל שבט יש לו אופי אחר, כל שבט יש לו חבל ארץ אחר. והוא, בחבל הארץ, משפיע עליו. נכון. לתת לך את הארצות האלה. ארץ שהיא כמה ארצות. לכן בסוף, תחזור החלוקה לשבטים, וכל שבט יהיה במקום המתאים לו. אבל סך הכל ארץ ישראל, האקלימים הממוצעים. לא קיצוני לכאן ולא לכאן, אומר רבי יהודה לוי, זה משפיע. ארץ ישראל זה קדושה. קדושה זה סוד. אבל אני אסביר לך, אומר רבי יהודה לוי, בלי סוד, צורה קצת רציונלית. האקלים משפיע, אני רוצה לשאול. בנבואות יחזקאל השבטים השתנו בנחלה, יקבלו גם מהים. ביחזקאל בסוף, יהיה חלוקה אחרת של ארץ ישראל. אבל אתה רואה שגם אז יהיו שבטים שונים, וגם בחלוקה לרצועות, כל רצועה היא שונה. ראיתם? ליל יום עצמאות היה פה איש מדברי, הרב אגר, איש מדבר. והוא הסביר דברים, איך דברים גדלים במדבר, איך צמחים גדלים במדבר. הרב גרינדוולד, פעם הוא היה גר באילת, היה נותן שיעורים בקיבוץ קטורה. אמר להם, איך הכל צומח פה, במדבר? אמרו לו, המדבר הוא ענב. הוא לוקח ממה שיש ומצמיח. ראש מדברי, ענב. כן, מי רצה לשאול? איזה ענב? כן. אז לארץ ישראל יש איזשהו תפקיד בתוך האור האלוקי. כן, ודאי, ודאי. אבל האור האלוקי מגיע, נגיד, מאדם הראשון, מתברר עד שהוא מגיע לאברהם אבינו. נכון. עד שהוא מגיע אליו. נכון. ולארץ ישראל, שהוא אמר, הקדוש ברוך הוא הולך לך, נכון. כדי שהוא יושפע יותר פה, נכון. הוא היה יכול להביא אותנו לקנדה, שם הוא יותר... לא. קנדה זה לא שווה. קר. בצפון קנדה אף אחד לא חי. אי אפשר. זה כפו נורא. יש רק תחנות, ממסר וזה.
ודרום קנדה, כולם מרוכזים בדרום קנדה, 9 חודשים חורף כפו, אנשים לא יוצאים מן הבית. יורד למרתף של הבית, נכנס לאוטו, אם האוטו נוסע לעבודה, נכנס שם לחנייה, עולה. רק היהודים בשבת, הולכים לבית הכנסת ברחוב. אתה הולך שם 9 חודשים, בקור, איזה 400 סוודרים, וזה משקפיים קפואות והכל. זה מקום. לא שווה. יש 3 חודשים נורמליים. כשאני הייתי שם, בחורף, היה שמש. אמרו, הוא הביא את השמש מארץ ישראל. בוודאי. אז הוא מסביר, רב יהודה לוי, מסבירים רציונליים. מזג אוויר ממוצע. כמובן, ההסברים האמיתיים הם פנימיים, הם סודיים, הם רזיים. קדושת ארץ ישראל, אבל לקרב אל השכל. שכולם, התכונה הפסיכית, היחס הגזעי, מסייעים ומכשירים לכך את כוחותיו העצמיים. מה זה עצמי? הנשמה האלוקית, עם זו יצרתי לי. ואת המעמדים הסובבים אותו מבחוץ. עם. הוא פרי של התכונה העצמית שלו ושל הנסיבות. אבל לנו יש מסייעים. תכונה פסיכית, יחס גזעי, מצב גיאוגרפי. מסייעים לכוח העצמי, פנימי ולמעמד מבחוץ. כמובן העיקר זה הכוח העצמי. עם זו יצרתי לי יצירה אלוקית. אחר כך יש מעמדים מבחוץ. גלות מצרים, גלות הזאת, פה, שם, כל מיני, הליכה במדבר, כל מיני מאורעות חיצוניים. החיצוני עוזר לפנים. ויש מסייעים. תכונה פסיכית, גזע, גיאוגרפיה. כל אלה הכשירו את העם. למה? לחיות לאור הידיעה האלוקית. טוב, עד כאן היום בעזרת השם.